הגעתי לכאן היום, לאחר יום מילואים, ובדרך לעוד שבוע במילואים. ברשתות החברתיות נוהגים לקלל אותי בכל פעם שאני מעלה משהו על דו-קיום. אבל כשאני מעלה תמונה שלי עם מדי רב-סרן, הלייקים כמובן זורמים בקלות. בדרך לכאן חשבתי על זה. העצרת הזאת, הפעולה היומיומית שלנו למען מתינות ונגד קיצוניות, אלו ימי מילואים אזרחיים לא פחות חשובים מאלו על מדי צה"ל. מבחינתי לא רק שאין סתירה, אלו פעולות משלימות. אחת לשמור על הבית מבחוץ, והשנייה להגן על הבית מבפנים. יכולנו ונאכל תמיד נגד האויבים מבחוץ, אולם ברגעים קשים אלו מוטלת על כולנו החובה להגן על הבית, לשמור על החיים המשותפים של כולנו, ולהבין שאף אחד, אבל אף אחד מאיתנו, לא הולך לשום מקום. יהודים, ערבים, כולנו בני המקום הקדוש הזה. להיות קיצוני זה קל. אתה אלים, מקלל, מסית, והופ, אתה כוכב תקשורת. לא מאמינים לי? קחו נתון אחד. איתמר בן גביר, אחד מחברי הכנסת הקיצוניים שיש לנו, קיבל לא פחות מ-737 דקות בתקשורת המיינסטרים בשלושת השבועות האחרונים בלבד. יותר מכל חבר כנסת אחר. אחריו, מיקי זוהר ותמר זנדברג עם שליש זמן מסך ממנו. שליש זמן מסך. הקיצוניים נראים תחת כל מסך רענן וגם בשטח. שורפים רכבים, עושים לינצ'ים מתועב בלוד, בעכו ובבת ים. אבל יש לי הודעה חשובה. הם המיעוט. הם מתנהגים כאילו הם הרוב, אבל אנחנו הרוב. ובמקום שאין אנשים, הגיע העת שלנו להיות אנשים. הילדים שלכם, הילדים שלנו, ישאלו אותנו מה עשינו בזמן פרעות 2021. האם ישבנו בבית צפונים, מיואשים, או האם הבנו שייאוש הוא לא תוכנית עבודה, ויצאנו ביחד להגן על ישראל. אנחנו חיים בעולם הפוך, עולם שבו הקיצוניים הם הכוכבים. והמתונים כלואים בביתם אבלים וחפויי ראש. זה הזמן, זה הרגע, לשנות את המשוואה. יהודים וערבים, דתיים וחילונים, צעירים ומבוגרים, קורא אני אליכם היום עם דמעות של התרגשות, ומבקש מכם, קחו צעד קדימה. בואו ניקח אחריות על המדינה שלנו. בואו נבנה מחדש את האמון, את הגשרים, את החיים המשותפים. ולסיום, מילה לאחיי ואחיותיי הדתיים. במסכת גיטין מסופר על הסיבות לחורבן הבית השני. לפי חז"ל, ההנהגה היהודית נחלקה לשתי קבוצות: המתונה, שהונהגה על ידי רבן יוחנן בן זכאי, מתלמידיו של הלל הזקן, רודף השלום, ומולם הנהגה קנאית ששרפה את מחסני התבואה של העיר כדי לאלץ את כלל היהודים להילחם. עלינו מוטלת חובה להוריד את גובה הלהבות, למצוא את המשותף ולא את המפריד. גם היום, כמו אז, יש ויכוח בתוך היהדות בין מתונים לקיצוניים. אני לא מפחד מהמילה טרור יהודי, אני כן חושש מקנאות. ולא, השיח של מספרים וסימטריה לא רלוונטי לעצם העניין שהתפקיד שלנו הוא להוקיע אותה מקרבנו, גם אם היקף התופעה קטן יותר משמעותית. כי לא הרומאים הביאו את החורבן, ולא האויב החיצוני, אלא הקיצוניים שבתוכנו. זה חכמינו זיכרונם לברכה אומרים, לא אני. 36 פעמים, יותר מכל ציווי אחר, ציוותה עלינו התורה לנהוג בחמלה, באהבה ובמתינות כלפי הגרים. כעת, שאנו הרוב במדינת היהודים, מוטלת עלינו חובה מוסרית, ציונית ויהודית, לשמור ולזכור, לזכור ולשמור, כי כל בני האדם נבראו בצלם אלוקים, דווקא כי אנחנו הרוב. יש לנו זכות להתגורר בארץ ישראל, ארץ אבותינו, אך מוטלת עלינו גם חובה חשובה מאין כמותה, להילחם בקיצוניים, לדאוג לשוויון בין כל בני אברהם החיים איתנו כאן. רובם, בדיוק כמונו, רוצים בחיים משותפים. וכן, זה אפשרי. זה אפשרי להגביר את אור המתינות. דרכיה דרכי הדרכי נועם, וכל נתיבותיה שלום. זו דרכנו, זו היהדות שלנו, וזו המדינה שנרצה להשאיר לדורות הבאים. זאת היהדות שלי. רגע לפני סיום, אני רוצה להציע לכם להצטרף לתנועת דרכנו, התנועה של הרוב המתון בישראל, ולהיאבק יחד איתנו למען מתינות וחיים משותפים. הצטרפו עכשיו בלינק הראשון שמופיע כאן בתגובות בפייסבוק. ביחד יגבר האור על החושך, ואם גם תסכימו לסייע לנו לממן את הפעילות שלנו, נשמח מאוד, כי מעט מן האור דוחה הרבה מהחושך. ביחד יש לנו כוח עצום, וביחד ננצח. זה הזמן להגיד תודה רבה לכם, מאות אלפי היהודים והערבים שהשתתפו איתנו בעצרת וירטואלית זו, עצרת יהודית-ערבית למען חיים משותפים ולמען העתיד שלנו ושל ילדינו. תודה רבה וגדולה לשותפה היקרה שלי, לוסי, על זה שהיא הנחתה, ולכל הדוברות והדוברים שהגיעו לכאן הערב. נתראה בפעילות הבאה שלנו, ואני מזמין אתכם שוב להצטרף אלינו כאן בלינק מתחתיי. תודה שהצטרפתם, ושבת שלום.